דן הצדיק, רציתי לאחל לך מזל טוב לבר מצווה. הרבה אהבה, בריאות, שקט נפשי, אמונה, שמחה אמיתית בלב. תחגגו, תשמחו! ממני, טל שגב. דן, מזל טוב, יש לך בר מצווה. אם לא ידעת, אז יש לך בר מצווה. מזל טוב. ואנחנו רצינו לאחל לך מפה, א', שתהיה תמיד צעיר, לנצח צעיר, לנצח ברוח, כמו בן 13, לא לאבד את זה. והכי חשוב זה שתבוא להופעה שלנו כבר, כי לא ראינו אותך מזמן. מזמן. אנחנו שנים מחכים שתגיע, 13 שנה, סוף סוף תבוא. מזל טוב. דן היקר, אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב לרגל הבר מצווה, הרבה אושר, בריאות, הצלחה, תהיה לטוב, תמשיך לעודד אותנו. אני מקווה שנסב לך הרבה אושר, הרבה מזל טוב, אוהבים אותך. דן היקר, שיהיה לך המון מזל טוב לרגל חגיגות הבר מצווה. אתה חמוד, אתה גבר, אני אוהב אותך, אין עליך בעולם. אחלה דן שבעולם. דן יקר, שמעתי שיש לך בר מצווה. אני רוצה לאחל לך המון בהצלחה, שתעלה ותפרח ותעשה דברים נפלאים בחיים שלך. מזל טוב, מריקי. היי דן, מה שלומך? מה העניינים? הבנתי שיש לך בר מצווה, רציתי לאחל לך המון מזל טוב, שתזכה לחיים מאושרים וטובים, ורק טוב, אמן. דן יא מלך, אנחנו חולים עליך, מתים עליך, ורוצים לאחל לך את כל הטוב שבעולם ואת כל האושר, ומי ייתן ויהיה לך מלא כסף. עזוב בריאות, עזוב את כל השאר. מלא כסף. אני מסכים עם כל מה שקובץ' אמר. חולים עליך דובדבני וקובץ'. לדן? לבר מצווה? כן. לבר מצווה. רוצה לאחל לו המון מזל טוב. מה אתה רוצה לאחל לדן? ולא יטעה בקריאת התורה. יפה, ואני רוצה לאחל לדן המון בריאות, מזל, הצלחה, שמחה בחיים, וגם מתן, אם הוא יהיה פה... תחשוב שאני מתן, הנה טלטלים, אני מתן. ואתה רצית להגיד עוד משהו? לא, כן, שגם בהפטרה לא יטעה. דן, מלא מזל טוב לבר מצווה, אתה אחלה, אתה גבר, שיהיה מלא מזל טוב. דן, מה שלומך? אתה בטח שואל את עצמך מי זה, אז זה עופר, אני פשוט מגולח, זה נראה כמו אידיוט. רציתי לומר לך מזל טוב עד 120, שיהיה לך בכיף, תשמח, תהנה, תשתולל, נצל את החיים, חיים פעם אחת, ותאהב חביבי, זה הכי חשוב. אוהב אותך ומאחל לך כל טוב. נשיקות, ביי. שלום דן, מה שלומך? בסדר, תגידו לדן מזל טוב. מזל טוב לדן, לבר מצווה. מזל טוב לדן. אנחנו מאחלים לך הצלחה. דן, מה המצב? שמעתי יש לך בר מצווה? מברוק נשמה, שיהיה לך מזל טוב, תשמור על עצמך, תהיה לטוב, תתמיד בלימודים, זה הכי חשוב בלימודים, ויש פה עוד מישהו שרוצה להגיד לך מזל טוב. דן, מה קורה? מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, אהבה, הצלחה, נשיקות. סמי, תגיד מזל טוב לדן. מזל טוב נשמה, וואלה, מה יש לו? יום הולדת? בר מצווה. בר מצווה? וואו, אתה יודע מה זה גיל 13? עוד שנה אתה יכול לעלות לבד במעלית. מזל טוב, גבר. תהיה לך מזל טוב, ומי שיש לך בעיות תגיד לי, תתהפך. אתה לא מכיר אותה, אני משוגע, אני בשנייה מתהפך עליה. היי דן, חמוד שלי, מה שלומך? אני רוצה לאחל לך מזל טוב לבר המצווה שלך, אני מאחל לך באמת המון מזל טוב, המון בריאות ואושר ושמחה, ושתהיה מאושר, ושיהיה לך מסיבה ענקית ושמחה, ושיהיו הרבה שירים טובים. וזהו, ואני אוהב אותך. מזל טוב, ביי חמוד.